שמעתי מאמר כ"ד המשך עמוד מ"ז, וזה דומה לאדם שרוצה לתת, אנחנו במאמר שנקרא עניין שנאת הרע, וזה דומה לאדם שרוצה לתת לחברו חבית גדולה מלאה יין ואין לחברו אלא כוס קטנה. מה הוא עושה? הוא נותן לו יין לתוך הכוס, וחברו הוליך את הכוס הביתה ושופך שם, ואחר כך הוא מתחיל מחדש ללכת עם הכוס, הוא ממלא אותה עוד פעם יין, ושוב הולך לביתו עד שמקבל את כל חבית היין. ושמעתי עוד משל שם. כך אומר הרבש על בעל הסולם אביו. שמע ממנו עוד משל. משל יש שני חברים שהאחד נהיה מלך והשני עני ואביון. ושמע אני שחברו נעשה מלך. הלך אני לחברו, המלך, וסיפר לו את מצבו הרע. והמלך נתן לו מכתב לשר האוצר, שבמשך שעתיים הוא ייטול מבית האוצר כסף כמה שירצה. אני בא לבית האוצר עם הקופסה הקטנה. באו היה רגיל לקבץ נדבות ונכנס ומילא אותה בכסף. כשיצא הפקיד נתן לו בעיטה בקופסה וכל הכסף נפל לארץ. לא יפה, אבל הוא נתן לו אפשרות למלא את זה עוד פעם בצורה הזאת, לכן ככה היה חוזר חלילה. ואני היה בוכה, למה הוא עושה לי כך? כל פעם אני נכנס, אני ממלא, אני יוצא, בועט לי, אני צריך להיכנס עוד פעם. לבסוף, לאחר שעברו השעתיים, אמר לו הפקיד, כל הכסף שלקחת כל הזמן שלך. מה שהצלחת להוציא מהאוצר במשך השעתיים, זה שלך. ואתה תיקח הכל. ומדוע עמדת לי ככה בקופסה? היות ואם לא היית מרוקד את הקופסה, לא היית יכול לקחת עוד. היית מרגיש כבר כלי מלא. ולא יכולת לקחת הכל בבת אחת, כי לא היו לך כלים מספיק גדולים. היה לך כלי קטן. לכן עשיתי תחבולה כזאת. זהו שנתן לנו הבורא לעבוד במשך שיטה אלפי שנים. לאט לאט, על דרך המדרגה, כל פעם מתקנים משהו, אתה מרגיש מסופק, אפילו בדרך קדושה, לוקחים לך את הסיפוק הזה. אנחנו למדנו שגם בדרך של טומאה, כאשר אדם מקבל סיפוק, לאחר מכן, התענוג מקבל את הרצון. אם התענוג מקבל את הרצון, אז אנחנו אומרים שהאדם מרגיש רקנות אחר כך. שאלנו, מה ההבדל בין זה לבין קדושה? גם בקדושה, האדם מקבל הנאה, אחר כך מרגיש עוד פעם, אין לי מזה שום דבר. הוא בא, למד, השיג דברים, הלך הביתה, מישהו דרך לו על הרגל, מתחיל להתרגז, ולאן הולכה כל הקדושה? רק אומר לנו, יש הבדל. כשעשה משהו של קדושה, אין נהדר ברוחני. מה זה נהדר? נהניתי הנאה רוחנית ואתה לקחת לי אותה. תשובה, פה לקחתי לך כדי שתוכל שיהיה לך עוד, כי כוס מלאה לא יכולה להתמלות. לכן מעצתי לך, אומר לו המורה יתברך, בכוס, כדי שהיא תתרוקן, שתוכל למלא עוד פעם.
זה מה שכתוב שיבוא אחר כך בקו ציקל, יאסוף את כל בחינות ההשפעה שעשינו, ואז יהיה לנו כוח אחד גדול לבנות כלי גדול כדי לקבל את כל ההערה. רב, אם עכשיו אנחנו מבינים שאין הדבר רוחני, לא מדובר מצד הרגש, כי הרגש הרוחני נעלם. אז מה התכונה הזאת, או מה המציאות הזאת באדם של אין הדבר רוחני? בפרט זה שאומרים מקו ציפה, לעתיד לבוא, מה היא אותה מציאות? באמת, קשה מאוד שאדם יראה את מצבו, רק מלמעלה יכולים לראות. לכן הרבה אנשים חושבים שהם רוחניים והם לא רוחניים. למה? כי יש להם הרגשות חזקות. אבל הם נעלמות. ויש אנשים שעושים מעשים נכונים, והרגשה נעלמת והם שואלים את עצמם, רגע, אולי זה לא רוחניות. איך ידעו? לא ידעו. צריכים להאמין. רק מסתכלות לפרספקטיבה רחוקה יותר, אפשר להסתכל אם האדם מתקדם בסך הכל בחייו או לא. בפרספקטיבה קרובה מאוד קשה מאוד לדעת מבחינת הרגשה, כי מבחינת הרגשה אתה יכול להרגיש טוב, אתה יכול להרגיש לא טוב, אתה יכול להרגיש גדול, להרגיש קטן. הדברים הם מאוד משתנים, היות ולקחו לנו את ההבחנה, לקחו לנו אולי כדבר טוב, אבל אחרי כן את הדם הראשון לקחו לנו את האפשרות להרגיש בין אמת לשקר, אלא רק מרגישים בין טוב לרע, בין אני מרגיש נהנה או לא נהנה. אבל אם זה אמת או שקר, אני יכול להרגיש רע וזה אמת, אני יכול להרגיש טוב וזה שקר. אז אמרנו שתי צורות הבחנה, או בהרגשה בפרספקטיבה רחבה יותר עם אדם אמיתי, או בשכל, שזה הבחנה בין אמת לשקר. אם הרגש הוא בעצם המקום שאיפה שאדם מונח באמת, אז כשאומרים בפרספקטיבה רחבה, כשאומרים שצריך בפרספקטיבה רחבה לבדוק, אז הוא צריך לבדוק האם הרגש לא יתקדם או שאם בשכל בודקים מהי האמת, ברגש בודקים איפה אני ביחס לאמת. לכן כשהוא בודק ברגש בפרספקטיבה רחבה, אז הוא בודק איפה אני מונח מבחינה רגשית, אבל ביחס למה שתפסתי כאמת. למשל, תפסתי כאמת שאני צריך להיות בן אדם יותר שלב. אני מסתכל בפרספקטיבה רחבה, איך הייתי לפני 3 שנים, איך הייתה התייחסות שלי לדברים לפני 3 שנים, ואיך הייתה התייחסות לדברים עכשיו, לא בנקודה פרטית. יכול להיות שבשעה 7 היום הייתי מאוד מאוד עצבני, אבל אני צריך לחבר, לראות איך הייתי בחודשיים האחרונים, איך אני בשנה האחרונה, ולהסתכל ביחס לפני 5 שנים, 3 שנים, ולראות אם התקדמתי בנקודה הזאת או לא. כמובן, שאם אדם רוצה לבדוק את עצמו בצורה אמיתית, לא טוב שיסתכל רק על תכונה אחת, צריך להסתכל על מגוון של תכונות, ולראות איפה הוא בספירל. זה בערך ככה.